שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בהלכות עורלה ואנחנו נמצאים בסימן רש צדיק ד' סעיף ז' סעיף ז' סעיף מאוד מאוד מעשי, כן? אמנם אנחנו חיים בארץ ישראל, אבל עדיין הרבנו מאחינו בני ישראל נמוקים בגולה והם צריכים לדעת איך לנהוג, כן? בדרך כלל יש סיבה להישאר בגולה, והסיבה היא שיש כסף. אם יש כסף, יש קרקע. יש קרקע, יש עצים, יש עצים, יש פירות, יש פירות, יש רווי. כן, יש רווי. והשאלה היא, האם יש רווי בחוץ לארץ? כן, אתם שחושבים שאני צוחק, אני אגיד לכם ככה, רבי יוסף משאש, כן? שאלו אותו באלג'יר, מה עם רווי אצלכם? אז הוא אומר, באמת, אצלנו התחילו להתעשר ולקנות שדות, ובאמת השאלה מתחילה לצוץ, כן? השאלה מתחילה לצוץ, כן? כלומר, באמת, לא כל הדורות ליהודים היו קרקעות. היו דורות שלמים בחוץ על הארץ, ליהודי היה אסור להחזיק קרקעות. לכן גם העיסוק בחוץ לארץ, במצוות הקשורות לארץ, לא תמיד היה נפוץ. אבל היו זמנים, היו מדינות שזה היה קיים, והשאלה נשאלת. האם יש דין רווי בחוץ העם לארץ? אומר לנו הרמב״ם, הלכות מאכלות אסורות, פרק י' הלכה ט"ו, אין דין רווי נוהג בחוץ על הארץ. כך אומר הרמב״ם. והוא אומר הרמב״ם, מה המקור של הדבר הזה? הוא אומר, תשמע, מצאנו שאין נטע רווי בסוריה. אם אין נטע רווי בסוריה, בוודאי שאין נטע רווי בחוץ לארץ. נקדים, יש לנו במצוות התלויות בארץ את הלב ואת האיברים. דהיינו, ארץ ישראל זה לב האומה. בלב האומה בארץ ישראל שייכות כל המצוות התלויות בארץ. אבל יש לנו את המדינות הסמוכות לארץ ישראל. מהם המדינות הסמוכות? יש לנו סוריה, יש לנו מצרים, עמון ומואב. זה המדינות הסמוכות. ויש לנו עוד מדינה שהיא לא סמוכה, שנקראת מדינת שנער, בבל. כן? אנחנו מוצאים במסכת ידיים, כתוב שהנביאים גזרו דיני תרומות ומעשרות בשנער, בגלל שרוב ישראל מצויים שם. והזקנים, כלומר דורות אחר כך, גזרו תרומות ומעשרות במדינות הסמוכות לארץ ישראל. דהיינו מצרים, עמון ומואב. וסוריה, זה בימי דוד המלך שיש בה קדושה מסוימת. דהיינו, דוד המלך כבש את סוריה. הקדושה של סוריה היא לא קדושה כמו ארץ ישראל, למרות שדוד המלך כבש אותה, כי זה נקרא כיבוש יחיד. מה הכוונה כיבוש יחיד? כדי שמדינת ישראל תהיה מדינה, צריכים שצה"ל יכבוש. דהיינו, הזרוע הלאומי יכבוש לשם הלאום. אם אני הולך ומתיישב על איזה גבעה, כן? והמדינה לא מסכימה שאני אכבוש את הגבעה הזאת, אז למעשה במפה זה לא מופיע. מה מופיע במפה? מה שהמדינה מחליטה שיהיה במפה. עכשיו, דוד המלך הלך וכבש את סוריה, מסיבה שנראה לאחר מכן, זה לא היה תחת, הוא לא הלאים את סוריה. סוריה נשארה בעצם פרובינציה. זה לא הפך להיות חלק מארץ ישראל. אבל שימו לב, זה מקום הכי קרוב לארץ ישראל, נכבש על ידי דוד המלך. כל מה שאמרתי עכשיו, אנחנו נלמד את זה בעזרת השם באריכות יותר, הרבה יותר באריכות, בהלכות תרומות ומעשרות. אבל אני רק אומר את זה רק כרקע להבין, שכשהרמב״ם אומר, תראה, אם בסוריה לא נוהג נטע רווי, ודאי שזה לא נוהג בחוץ על הארץ. שהרי בסוריה נוהגים תרומות ומעשרות, נוהגים המצוות, כן? אז אם נוהגות המצוות בסוריה, וודאי המצוות לא נוהגות בצרפת, אז אם בסוריה אין נטע רווי, ודאי שבצרפת אין
נתערבי. ככה אומר הרמב״ם. מה הבעיה? מאיפה אתה יודע שבסוריה אין נתערבי? אז הוא למד את זה מירושלמי. יש לו הבנה, הרמב״ם, ככה הוא הבין בירושלמי. אני לא נכנס עכשיו לטקסט של הירושלמי, זה טקסט מסובך, וכולם נחלקו עם איך להבין את הירושלמי. אבל הרמב״ם ככה הבין בירושלמי. תסתכלו, הרשב"א חולק על הרמב״ם בהבנת הירושלמי, תסתכלו בגר"א, הגר"א פה ארוך, הוא דן בכל, איך כל אחד הבין את הירושלמי, אבל זה לא הדיון כרגע. הרמב״ם הבין ככה בירושלמי, בסדר? הוא הבין בירושלמי שאין נתערבי, אני לא זוכר, לא כתבתי אצלי פה. הרמב״ם, הוא הבין בירושלמי שאין נתערבי בסוריה, הירושלמי שהמקור של הרמב״ם. לא, אבל לא גזרו תרומות ומעשרות, לא גזרו נתערבי. תרומות ומעשרות, בסדר? אז עכשיו, סוריה רווי, כן? רווי בסוריה. אין רווי בסוריה. אם אין רווי בסוריה, אין רווי בחוץ לארץ. מאיפה הוא יודע שאין רווי בסוריה? ככה הבין בירושלמי. אומר הרשב"א, תראה, יש גם סברה בדבר הזה. מה הסברה? מעשר שני. בסדר גמור, ירושלמי. עכשיו, אומר הרשב"א, יש עוד סברה. הרי אנחנו יודעים שמי האח התאום של נתערבי? מעשר שני. עכשיו, מעשר שני יש בחוץ על הארץ? אין מעשר שני בחוץ על הארץ. אם אין מעשר שני, גם אין נתערבי. לכן, אומר הרמב״ם, הלכה למעשה, אין נתערבי בחוץ לארץ. בסדר? יש אורלה? יש אורלה, כן? יש אורלה. בסדר? יש אורלה בכל מקום. זה בחוץ לארץ, זה הלכה למשה מסיני, אבל... זה הסעיף הבא, אני יודע, כן, אבל אתה גם יודעים, אני מקווה, כן? עכשיו, אבל אורלה בחוץ לארץ, זה הלכה למשה מסיני, אומר הרמב״ם, אורלה יש, רווי? אין. זה לכאורה מראה שדין אורלה ונתערבי. עוד מעט נדבר. כן, יפה. זה צודק, ודאי. אנחנו נדון בזה עוד מעט, כן. נכון. יפה. עכשיו, זה דעת הרמב״ם. וגם הרמב״ם הסכים. עכשיו, יש עוד, כן, יש עוד. אבל זה הרמב״ם, בסדר? עכשיו, הרבה ראשונים הביאו את דברי רב החי גאון. רב החי גאון, הוא אמר, תשמע, יש שאלה. האם נוהג בארץ, מה המצווה? האם המצווה זה נתערבי או כרם רווי? בגמרא בברכות דף למדה, מה שהזכרנו לפני כן, כתוב קודש הילולים לשם, כן? נחלקו מה זה קודש הילולים לשם. האם הכוונה דבר שרגילים להלל על ידו? ומהו הדבר שרגילים להלל על ידו? יין, הרי ביין אנחנו עושים קידוש, אנחנו שמחים, זה מוסיף שמחה וססון. אם כן, היין הוא קודש הילולים לשם. אם כן, כשהתורה דיברה על פריור קודש הילולים לשם, למי הכוונה? לכרם. יש כרם, כרם רווי. זה המצווה. יש מי שאומר לו, נטע רווי. דיינו, כל פירות האילן, כל פירות האילן, הם בדין נטע הם בדין נתערב. מחלוקת בגמרא. כמי ההלכה? מי ההלכה? נתערבי. נתערבי. זה ברור. ההלכה היא שאנחנו פוסקים נתערבי, זה מה שמופיע. אלא מה? כלל גדול הוא בידינו. למדנו במסכת ברכות בדף למדוו, בסוגיה המפורסמת של הצלף, נכון? שכל מי שמקל בארץ, הלכה כמותו, מחוץ על הארץ, כן? ואם כן, אם יש מחלוקת לגבי רווי, האם אנחנו אומרים נטע רווי, או שאנחנו אומרים כרם רווי, אם כן, בארץ אנחנו נגיד נטע רווי, ובחוץ לארץ אנחנו נגיד כרם רווי. ואם כן, בחוץ על הארץ, איפה נראה רווי? רק בכרם. אז מי שמכין יין בחוץ על הארץ, ויש לו קרמים,
ודווקא היהודים מחזיקים את הגרמים, כאילו, לא, לא תמיד, אבל הרבה פעמים הם מחזיקים כי הם רוצים לעשות את היין בכשרות, כן? אז... מה? כן, כן, זה ברור, זה, זאת אומרת, זה אומר, זה גם שאלה... זה סיבה כלכלית גם, כן? אתה מגדל את האבים ואתה מכין את היין. אז יש שם הדין... רווי! אנחנו נראה גם המשך, שהכרם זה המקום הכי בעייתי מבחינת עורלה, כן? כי כרם עושים הברכות, הרבה הברכות, ואז יש בעיות, הרבה הבעיות של עורלה ושל רווי, הרבה בעיות יש בכרם, בסדר? אבל נטע כרם, רווי. אבל מה אם בן אדם יש לו בחוץ לארץ איזה עץ, לא יודע מה, עץ תפוזים, כן? אז מגיע השנה רביעית, יאכלו ענבים ויסבעו. אבל אם יש לו כרם, לא יאכלו ענבים. מה? יבדו, כן, לא יאכלו את הענבים, אלא יבדו את הענבים, כן? ישחיתו את המטבע, יבדו על פירות וכיוצא בזה. כן. זה הרמב״ם. הבנו את הרמב״ם. זה שיטה אחת. רמב״ם. עכשיו שיטה שנייה, רב החי גאון. רב החי גאון, הוא בעצם מחלק בין כרם רווי לבין נטע רווי. והוא אומר לנו, בחוץ על הארץ יש כרם רווי, אבל אין נטע רווי. כן, עכשיו, אם תסתכלו, הגר"א כותב, כן, באמת, הירושלמי שהרמב״ם נשמח עליו לגבי נטע רווי בסוריה, אני מבין שממנו משמע הפוך. משמע הפוך. בסדר? אז יש מחלוקת איך להבין את הירושלים. הרב, לבית קדושת הארץ, רק כדי להבין את זה, אם לא יצויר שהמדינה מסוימת מותק לישראל היום איזה שטח בחזקתה. אנחנו נלמד את הדברים. אולי נראה לפי ההספק, אבל זה נושא בפני עצמו עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, בסדר? עכשיו, זה דברי, אז רמב״ם, שיטה ראשונה, שיטה שנייה, רב החי, גאון. שיטה שלישית, רי, כן? רבנו יונה מביא בשם, רבנו יונה מביא בשם רי, כן? שבעצם שיטה שלישית. מה אומרת השיטה הזאת? אומרת לנו שבעצם, יש נטע רווי גם בחוץ על הארץ. יש נטע רווי גם בחוץ על הארץ. או מה עם הכלל הזה של כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ על הארץ? הוא אומר, זה רק בצלף. זה סוגיה מסוימת, מפורשת בברכות. אנחנו, אין לנו אלא חידושו. מה זה הכלל הזה הלכה כמותו בחוץ על הארץ? מה פתאום? אז הם נחלקו. אז אם נחלקו, נפסקה הלכה, נפסקה הלכה. למה יש הבדל בין יהודי בארץ לבין יהודי בחול? אותו דבר. אז מצינו בסלב ככה, בסדר. אבל אם זה מקרה נקודתי, למה נקרא לזה? מה? אם זה מקרה נקודתי, למה ש... לא, כי אתה שואל, מה הוא אומר? כל המקל והחוצה, איך לך... כן. אז תראה, אפשר לומר, לפי שיטת רי, שבעצם הוא אומר, תראה, הצלף זה... זה סוגיה מאוד מאוד מרכזית, כן? אמנם זה פרי כזה, אבל אנחנו לומדים ממנו המון הלכות, גם לעניין עורלה, גם לעניין ברכות, אנחנו נלמד בעזרת השם בהמשך, איך מגדירים עץ. אז זה גם שאתם רואים, אתם ראיתם את הצלף פה על החומה, נכון? ראיתם איזה עץ מסיבי זה, נכון? כן? זה... או, אז עכשיו אתם מבינים שזה משפיע לנו על הבנה מה זה עץ בכלל. כי כשאנחנו מציירים לעצמנו עץ, אנחנו מציירים לעצמנו גולני, כן? ככה... אבל זה לא, זה עץ, כן? זה עץ. אז הצלף הוא בעצם סוגיה מאוד מרכזית, כן? וגם, כנראה גם בימי קדם היו אוכלים הרבה את הצלף. זה היה, כמו שאמרנו, החמוצים, כן? אז כולם דיברו על זה, אז זה הסוגיה, זה היה כל המקרה, זה... אז זה נאמר על הצלף, כן? אבל זהו. ככה נוקט, רי, כן, רבנו יונה. עכשיו, אפשר לומר, ואני מיד מתחבר לדברים שלך, כן, לכאורה במה נחלקו?
במה נחלקו? אתם כבר גילים עכשיו לשאלה. במה נחלקו? כן? מה נחלקו? מה הסברה של כל אחד ואחד? אז הדברים, הדברים שאני אגיד הם מבוססים על דברי, על החידושים של רב חיים מבריסק. רב חיים בחידושים שלו על הרמב״ם, הוא נכנס להסביר קצת את המחלוקת. המקור שלי אצלו, אבל אני מוסיף משהו. בסדר? אז מה היסוד? בעצם יש לנו שאלה, מה ההלכה למשה מסיני אומרת? מה ההלכה למשה מסיני אומרת? כן? שיש עולה בחוץ על הארץ. כן? הדין הוא עולה בארץ דורייתא, בחוץ על הארץ הלכה למשה מסיני. אז מה קיבלנו במסורת הלכה למשה מסיני? עולה. מה עם רווי? לא דיברנו. עכשיו מתחילה השאלה. האם יש קשר בין עולה לבין רווי? או שמה אין קשר? אם אנחנו מבינים שבאמת לא, יש דיני עורלה ויש דיני רווי. אז בעצם מה אנחנו אומרים? נאמרה הלכה למשה מסיני שיש עורלה בחוץ על הארץ, מה עם רווי? מה הקשר? יש הלכות עורלה ויש הלכות רווי. אז עורלה יש, רווי אין. כאיזה שיטה זה מתאים? זה מתאים לשיטת האלשך. איזה אלשך? ראיתם את הפנים יפות, נכון? הוא מתחיל, הוא מביא הפנים יפות. הבאתי לכם פעם שעברה בסיכום את הטקסט שלו. אז הפנים יפות מביא דברי האלשך בשם הזוהר. שמה קורה בשלוש שנים הראשונות שיש עורלה? אז החיצונים, כן? אחוזים בפרי, כן? זה בעצם מה שהסברנו בנימוק השני של הרמב"ן. שבעצם, מה זה שאורלה? שלוש שנים, הפירות האלה יש בהם איזה פגם בנפש, פגם רוחני, כן? זה מביא מזיקים, זה חיצונים. בעצם, אורלה זה לא טוב. מה זה קשור לרווי? אין קשר. אין קשר. דרך אגב, זה מאוד מובן. הרי, אם זה לא חלק מקדושת הארץ, ולכן יש אורלה בחוץ על הארץ. למה שיהיה אורלה בחוץ על הארץ? הרי זה מצווה תלויה בארץ. אלא מה? זה לא קשור לקדושת הארץ. זה קשור למה? לחיצונים. כלומר, הדבר הזה, יש בו פגם בעץ. שלוש שנים ראשונות יש פגם בעץ. והדין הזה הוא דין בעץ. והוא דין בין בארץ, בין בחוץ לארץ. אז אם יש אורלה, אז יש? לא, אז אין רווי, זה לא קשור. כן? אז אין קשר. כן? זה מעציתי בכוונה. עכשיו... גם מבחינה טכנית, היה קשה לבקש בן אדם שיקר בחוץ לארץ. בסדר. אין בעיה. אבל אפשר, אתה יודע. כל יהודי הרי מגיע לחופש הגדול לארץ ישראל. אז הוא פודד הזה, שם כמה שטרות, מגיע לארץ ישראל ומבזבז את הכסף בתוך תייר בירושלים. הפוך, אתה מבין איזה... זה חבל שאין את הרווי. כי אם לא, זה עוד דיווידנדים למדינה. עכשיו, תמיד, יש פתרון. עכשיו, אז בעצם, מה סובר הרמב״ם או הגאונים? מה הם אומרים בעצם? תשמע, דין רווי ודין עורלה, תראי דינים. זה שני דברים שונים. יש עורלה בחוץ על הארץ, אין רווי, עורלה זה פגם בפרי, רווי זה מצווה להלל את השם, זה דווקא בארץ ישראל, מקום השכינה, מקום הקדושה, בחוץ על הארץ, לא שייך. אפשרות שנייה, כתוב שהלכה למשה מסיני, עורלה בחוץ על הארץ. או, אם אתה אומר שיש עורלה בחוץ על הארץ, מה אתה אומר? יש רווי. למה? כי עורלה ורווי, זה שני הצדדים של אותו מטבע. הרי לפי ההסבר הראשון של... ואז בעצם, מהרגע שהלכה למשה מסיני אמרה עורלה, היא גם אמרה רווי. כפי איזה הבנה נוכל להגיד את זה? הרמב"ן, ההסבר הראשון. הרי מה הסביר הרמב"ן בפירושו לתורה? הוא אמר לנו, אתה יודע מה? כל הדין של עורלה זה... להכין לרווי. בעצם אין משמעות של עורלה אם אין... אם אין רווי, אז מה אתה אומר? אתה מחכה שלוש שנים, לא נוגע, לא נוגע. למה לא נוגע? צריכים להביא את הראשון לקדוש ברוך הוא. מגיע השנה הרביעית, מה אתה עושה? אוכל. נו, אז למה, פרייר, מה לא אכלת שלוש שנים?
אז בשלמה, אם אתה מחכה כדי להביא לה' יתברך, אני מבין שאתה לא נוגע 3 שנים. אבל, אם בסוף אתה לא מביא, אז מה העניין? אז ברור שאם יש עורלה, יש רווי. למה להלכה למשה מסיני לא אמרה את זה? מה, זה פשוט, מה, כאילו, מה, אתה לא מבין? ברור שעורלה ורווי זה אותו דבר. ובעצם נחלקו בדבר הזה, האם בעצם עורלה ורווי זה... ביקשה אחת. ביקשה אחת, או לא, עורלה ורווי זה שני דברים שונים, וזה מבחינה הלכה יבשה, והסברנו לפי הטעמים, בטעמי תורה, איך שני הדברים הם שזורים. טוב. ומה חלוקים הרמב״ם והגאונים? לא, אז ברמב״ם והגאונים, אתה יכול לומר שבאופן עקרוני, הם שני מסכימים ש... זה לא גאונים, זה שני דברים אחד. מה? זה לא גאונים, זה לא אחד. לא משנה, כל הראשונים הביאו אותו, זה לא, זה בסדר. אבל כמובן, זה לא כל הגאונים, זה לא רק... לא, אין בעיה, זה לא כל הגאונים, זה גאונים. אבל לא יחלוק על כל הגאונים סתם. בסדר, הרמב״ם גם חולק על הגאונים, זה לא... הרמב״ם יכול לחלוק על הגאונים, זה לא הדיון. אבל הראשונים הביאו את הגאון הזה, זה הנקודה. בסדר? עכשיו... אז הם יחלקו, הגאונים יכולים להגיד עקרונית שבעצם הדברים הם קשורים ובחוץ הארץ מקילים, כן? זה לפי הכלל, כן? אבל במהות יש חיבור בין המצוות, כן? אנחנו רואים שמרן פסק פה בסתם את השיטה של... רגע, שנייה, בוא נדון, עכשיו נדון בשולחן ערוך, התחלנו. עכשיו זה רק ההקדמות, עכשיו נתחיל בדון בבשר האמיתי עכשיו. עכשיו, 3 שיטות, אני חוזר. דעת הרמב״ם, אין את הרווי בחוץ על הארץ. דעת רבנו יונה, הרי, יש רווי בחוץ על הארץ. דעת הרבה ראשונים בשם הגאונים, כרם רווי, יש, נטע רווי, אין. מה פסק? השולחן ערוך. אז, אצלנו מה כתוב? ככה. אצלנו, כתוב ככה. דין נטע רווי נוהג אף בחוץ על הארץ. ויש מי שאומר שאינו נוהג אלא בארץ. אבל בחוץ על הארץ, פירות הבאים אחר שעברו שני עורלה, מותרים בלא פדיה. אז, אני מקשיב לכם. מה דעה הראשונה? אז, לכאורה, הסתם. יש רווי בחוץ על הארץ, כל רווי בעצם פוסק כמו רבנו יונה, הדעה הכי מחמירה. ויש מי שאומר שאין רווי, זה דעת הרמב״ם. עכשיו, יש פה קושי גדול אפילו. למה יש פה קושי גדול? כי לכאורה, לפי הכלל, סתם ויש אומרים, הלכה כסתם. ואז יוצא לנו שמה? שיש רווי בחוצה לארץ, ואנחנו פוסקים בדעתו של רי. עכשיו, מה הקושי בזה? מה הקושי בזה? יש לנו בדבר הזה שתי בעיות מרכזיות. בעיה אחת, בעיה בכללי פסיקה. כללי פסיקה, אמר לנו הבית יוסף, בהקדמה לשולחן ערוך, שהמנהג והיסוד של הפסיקה שלו הוא ללכת על פי עמודי ההוראה. כן? אם יש לנו רמב״ם, ריף, ראש, הולכים. אתם תראו גם בקילומטראז', כן? שגם רמב״ם לבד זה מספיק כדי להכריע את הכף. כן? אז הולך לפי רמב״ם, לפי ריף, לפי ראש. פה, כן? כמעט כל הראשונים. הם הולכים... הראש לא אומר כמו הגאונים. מה? הראש לא אומר כמו הגאונים. אבל הולכים, רמב״ם, גאונים, הם לא... הם לא רבנו יונה. הם לא רבנו יונה. לא רק זה. הוא בכלל לא הזכיר את השיטה של רוב הראשונים. שכרם רווי, לעשות חלוקה בין כרם רווי לבין את הרווי. ובעצם הוא קפץ מהכי מחמיר לאחרי מקל. הדעה המרכזית הוא שמתה. זה קשה. איך הוא פסק ככה נגד הכללים של עצמו? כידוע לכם, סיבה מרכזית שאחינו בני ספרד קיבלו את מרן השולחן ערוך, זה בגלל שהיה מקובל בידם את הכלל הזה של הפסיקה. זאת אומרת, מבחינה, הסיבה שהספרדים קיבלו את מרן, כן? זה לא שהם קיבלו את מרן ואחר כך היה להם את הכלל הזה שהולכים לפי
לפי עמוד ההוראה, אלא היה לה כלי עם הכלל שהולכים לפי עמוד ההוראה, היות והשולחן ערוך אמר, אני הולך לפי הכלל הזה, אמרו הספרדים, בסדר, מתאים לנו. אנחנו רגילים לפסוק, לפסוק ככה. ובעצם זה תמוע, מה קרה פה למרן השולחן ערוך? זה קושיה אחת. קושיה שנייה, עוד יותר חמורה. עכשיו, הקושיה הזאת שהבאתי אותה, מי שהקשה אותה, זה... זה הרב נער מצרים, כן? הרב נער מצרים הקשה את הקושיה הזאת, בהלכות עורלה. עכשיו... אני חושב, או י' ג' או י' ד', כן? עכשיו... שאלה עוד יותר חמורה. שאלה עוד יותר חמורה. מרן סותר את עצמו. פה, אנחנו פוסקים ש... יש שני תחבות. יש רבעי בחוץ לארץ. רגע, בוא תתנו. פה אנחנו פוסקים ש... אין כלל כזה, כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ על הארץ. הרי מהרגע שאני אומר שיש רבעי, בעצם מה אני אומר? אני אומר, אני לא מקבל מה שאמרו הגאונים, שיש לחלק בין נטע רבעי לכרם רבעי, כי אני אומר שמה שנאמר בגמרא, כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ על הארץ. איפה זה נאמר? רק לעניין הצלף. אבל לא לכל השאר ההלכות. בואו נבחן. האם זה נכון? בשולחן ערוך, סעיף י' ז', בהמשך, הוא שואל שאלה כזאת. איך יכול להיות שבחוץ על הארץ, כן, אנשים לוקחים יין מקרמים שעושים בהם הברכה? מקרמים שעושים בהם הברכה. אומר השולחן ערוך, מה הבעיה? כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוץ על הארץ. יש דעה יחידנית, רבי אליעזר בן יעקב בגמרא סוטה דף מ"ג, שאומר שדווקא נטייה של אילן יש דין עורלה ורבעי, אבל הברכה לא. אנחנו פוסקים בחוץ על הארץ כמו רבי אליעזר בן יעקב, שאין דין הברכה, אין הברכה. אין עורלה בהברכה. וכל המקל בארץ, הלכה כמותו, בחוץ על הארץ. עוד פעם, אני חוזר, בשמחה. יש שאלה, כמו שאמרתי, אמרתי לכם, הכרם זה בעיה, זה מקור לשאלות, כן? בחוץ על הארץ, יהודי מחזיק גפן. עכשיו, אחד מהפעולות המאוד נפוצות בגפן, זה לעשות הברכה. מה זה הברכה? הגפן הרי זה עץ מטפס, כן? והוא גם עץ שהוא לא הכי חזק. ואם הוא מתחחק הרבה מהשורשים שלו, בעצם הוא הולך ונחלש. והיבול גם כן, יהיה לך המון יבול, אבל לא איכותי. אז מה רוצים, כן, סימוקים, אז מה עושים בעצם? יש כמה שיטות. עושים, אחת השיטות המרכזיות, זה מה שנקרא, קרמך לא תזמור, עושים זמירה. מה זה זמירה? אני לוקח את הכרם וחותך אותו. למה אני חותך אותו? כדי שבעצם הוא ייתן את כל הכוח שלו על שטח קטן. ואז הוא ייתן לי פירות משובחים. אם אני לא זומר את הכרם, מה קורה? מתפשט, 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 אבל הוא מחלק את כל הכוח שלו לכל הענבים. אז הוא נותן לי 100 קילו ענבים בגודל של סומסום. זה לא עוזר. אני מעדיף, כן, 10 קילו בגודל של זית, של עיניו, כן? לכן עושים זמירה. עוד שיטה. זה בעצם עושים הברכה. מה זה הברכה? לוקחים את הענף של הגפן, מקפלים אותו, עושים לו ברך, כן? ברך, בעצם מכניסים אותו לאדמה, מקפלים אותו ומוציא אותו מהאדמה. מה שקורה עם הזמן, שהגפן מרגישה שהיא נמצאת ליד מקור מים חיים, ליד נוטריאנטים, ליד חומר מזין, והוא שולח, היא שולחת שורשים. ואז אחרי שהיא שלחה שורשים ורואים שהיא כבר חזקה, לוקחים מזמרה, חותכים יפה בין הגפן הראשונה, הזקנה, לבין הילדה. עכשיו לכאורה מהרגע שעשיתי את זה, מה עשיתי רבותיי? עץ חדש.
עכשיו, כתוב, זה משנה מפורשת אפילו. משנה מפורשת, אחד המרכיב ואחד המבריך ואחד הנוטע חייב בעורלה. אז כתוב מפורש שמבריך חייב בעורלה. אז איך בחוץ על הארץ היהודי עושה את הברכה, הוא יודע שהוא עושה את הברכה והוא לוקח את הענבים? זאת השאלה ששאלו הראשונים. אומר הראש, חיפשתי, חיפשתי ולא מצאתי, עד שאמרתי, מצאתי. יש דעת רבי אליעזר בן יעקב, בגמרא בסוטה, הוא חושב לעניין חוזר מאורחי המלחמה, נכון? כתוב שמי אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו. הוא חושב שדווקא אם הוא נוטע כרם, לא אם הוא מבריך. הוא חושב שאין הברכה, שנטייה זה, שהברכה זה לא נקרא נטייה. הנה, מצאתי מי שמתיר את ההברכה. כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ. מה פסק מרן? כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ, מותר בחוץ... רגע, שנייה. זה פסקת בסעיף י' ז', ופה מה אתה פוסק? שאנחנו לא אומרים, אין כלל כזה, לא קיים כלל כזה. כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ. ושם הוא לקח את הכלל, מה שנקרא, עד הקצה. לקח דעה יחידנית בגמרא, אפילו לא במשנה. אז זה סתירה. סתירה. הסתירה הזאת היא מהירים. מהירים, אגרה מהיר על הסתירה הזאת, כן? וגם שער המלך. שער המלך מופיע בפתש, הוא מאיר על הסתירה הזאת עם מסיף י' ז', וגם הגרא פה בעריכות תוקף את מרן על הדבר הזה. כן. רגע שנייה, זה ה... בסדר? זה ה... זה ה... זה ה... הבעיה השנייה. הבעיה השנייה. עכשיו, איך ניישב את הדברים ואיך נפתור את, את השאלה הזאת? אז אנחנו מוצאים בזה כמה וכמה גישות. יש את הגישה של המעריקש. בספר ערך לכם, זה מי שיש לו פרידמן. אתם כולכם קניתם את השולחן ערוך הזול, אבל יש את השולחן ערוך היקר, כן? ההוא שמה שנקרא המקצועי, זה חובבני הזה, יש את המקצועי. במקצועי יש הערות שנקראות ערך לכם של המעריקש. המעריקש מעריקסטרו, היה גר במצרים, כן? אחרי הרדבז. אז הוא כתב שם, המעריקש, כן? הוא מצוטט הרבה פעמים בברכי יוסף, כלומר מדובר על אחד מגדולי הפוסקים הספרדים הקדמונים. הוא כותב שמה, אל תגיד בשולחן ערוך, דין נטע רווי נוהג אף בחוץ על הארץ, אלא דין כרם רווי נוהג אף בחוץ על הארץ. יש טעות סופר בשולחן ערוך. זה לא נטע רווי, זה כרם רווי. עכשיו, לפי שיטה זו, הכל מתיישב. למה, רגע, שנייה, למה הכל מתיישב? למה הכל מתיישב? כי בעצם הוא הביא לנו בסתם את דעת הגאונים, שזה דעת רוב הראשונים. בשם יש אומרים את דעת הרמב״ם, ואין לנו קושי. עכשיו זה מובן, הוא בעצם הביא, כן, את... חום לזה. לפי הדעות המרכזיות, זה מובן לנו, אין פה סתירה בין סעיף י' ז' לבין סעיף ז', וגם זה מובן, בסדר. אז הוא לא פסק כמו הרמב״ם, אבל הוא פסק כמו הגאונים, כמו הראש, זה בסדר. כן, וכך באמת, זה המעריקש, הערך לכם, והנער מצרים, הוא אומר, הוא צודק, הוא צודק, כן, הוא ודאי צודק. ככה הוא מתלהב, מי שיסתכל בנער מצרים, הוא מתלהב, הוא אומר, זה תירוץ נפלא, אני קונה את זה. אני קונה את זה, כי אם לא, כואב לי בבטן, איך מרן חרג מהכללים. כן? כן. מה, זה מסברה שאומר את זה, או שבאמת הייתה לו גרסה או משהו כזה? אין גרסה כזאת. כן. מעריקה, שיכול לסחור את הערימה? זה שאלה מצוינת. אני אתחיל, אתה צודק, הרי אני אסביר את השאלה שלו, שאלה מצוינת. הוא שואל, הרי הרמ"א מאיר, ויש אומרים שאני נוהג בחוץ על הארץ רק בכרם ולא בשאר האילנות. לכאורה, מה זה מראה? שהרמ"א, שגם לא הייתה גרסה כזאת, יפה. אז אני אתרץ חדה בחברתה, את השאלה שלך בשאלה שלו ונסביר. כשהמעריקה שאומר, יש טעות סופר, זה לא דווקא שיש טעות סופר. לא יכול להיות שמרן כתוב. יפה, כלומר, יכול להיות שבאמת בדפוס הראשון היה כתוב ככה, זה פליטת קולמוס. כלומר, לא ייתכן שמרן כתב דבר כזה, זה לא הגיוני, אז על כוחי
שהוא התכוון לכתוב קרם, והוא כתב נטע. עכשיו, זה לא דבר רק. זה לא דבר רק. מי שרגיל בכתיבה יודע, שלפעמים אתה מתכוון לכתוב א' ואתה כותב ב'. אתם יודעים כמה פעמים אני כותב ואני מחליף בין השיטות? התכוונתי לכתוב הרמב"ם, אני כותב את הראש. אחר כך אני קורא את עצמי, אני אומר, ריבונו של עולם, מה עשית פה? משום מה, באותו רגע, זה עכשיו יכול להיות שתוך כדי כתיבה, מה שנקרא הייתה? פליטת קולמוס. עכשיו, זה רחוק עם כל זאת. מרן, לכאורה, הוא קרא את... הוא קרא את עצמו, הוא חזר, הוא בדק. אבל עדיין מי שקרא ובדק וחוזר יודע שכשאתה מדפיס ספר, תמיד יש טעויות. תמיד יש טעויות. אז בעצם אמר ריקש אומר, כלומר, זה קושייה, אבל זה לא קושייה. כן? הוא לא אומר זה טעות המדפיסים. הוא אומר, יש פה טעות. אבל זה ברור לי שזה טעות. כלומר, זה ברור לי שלא לזה התכוון מרן השולחן ערוך. צריך לומר, בסדר, זה הכוונה. דין נטע לבית. אפשר להגיד שהמילה דין, לא, אם נטע לבית, שומע דין נטע לבית, זה אולי כמו שצריכים לו בחוץ. אבל הוא דן בזה חוקה. טוב, תראו רבותיי, זה גישה אחת, זה גישת המעריקש, כן? אם זה דין כרם, אז זה פותר את יוזן? או, זה פותר, כי בעצם כרם, הרי מי שאמר כרם רווי, מה הוא אומר? מי שהלכה כמותו בארץ, כל מי שמקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ, זה מה שהוא פסק בסתם. כי הוא פוסק, יש דין כרם רווי. משמע, ואין את ה... ואין את הרווי, כן? ובעצם הוא פוסק... כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ. ואז זה יוצא פיקס עם סעיף... יוזן. כן, כי שם גם הוא פסק כל המקל, כן? בעצם, המעריקש בעצמו לא התייחס לשתי הקושיות, כן? אבל גם הנער מצרים התייחס רק לקושיה אחת. אבל בעצם, שתי הקושיות מתורצות. זה אפשרות אחת. הוא מתייחס לנער מצרים גם בסיפור זה. מה? הוא מתייחס לנער מצרים גם בסיפור זה. כן, לא המעריקש. המעריקש לא התייחס. כן. עכשיו, כן. יש פה בעיה, כי הוא אומר, דין את הרבעין נוגל אף בחוץ על הארץ. ועל מה הוא אומר אף? על מה שהוא אומר קודם. על מה שהוא אומר קודם, הוא מדבר על יתר עיר, הוא מדבר על כאילו, לא, זה לא קשה, כי אתה יכול לומר, כרם רווי נוהג אף בחוץ על הארץ. כלומר, לפני כן דיברנו על דיני רווי בארץ, אז הוא אומר, דה לך, גם בחוץ על הארץ יש דין של כרם רווי. אבל הוא אומר, אבל דיני, הוא אומר, פה אומר, דין נטע, כאילו, ברור שמדבר משהו מהקודם, זה נראה, דין נטע, זה לאו דווקא. דין נוהג אף בחוץ על הארץ, זה לא נראה בהמשכים שלנו. אין בעיה. לא, אתם, כאילו, אני לא אתווכח איתך עכשיו על ה... איך אומרים זה? על הסמנטיקה, כי בסופו של דבר, המעריקש בעצם, עכשיו תבינו, המעריקש פסק ככה, כן? כך גם הנער מצרים, כן? פשוט שואל ונשאל, סימן כפחת בהערת הבן. לא הרב משה חלפון הכהן, אלא רב שושן כהן, המאדיר. אז הוא כותב שמה, זה תירוץ טוב, המעריקש. גם הוא ככה אוחז בה... מעריקש, אני לא אומר את זה סתם, כי אני רוצה להגיד לכם שיש כמה ספרדים בעצם שפוסקים ככה, כן? יש לך במצרים, יש לך בתוניס. רבי יוסף משש, בשו"ת אוצר המכתבים, בספר אוצר המכתבים, בסימן תקו"ו, גם הוא כותב, רבי יוסף משש, כן? גם הוא כותב זה לא ברור מהתשובות אם זה באלג'יר או מרוקו, נראה לי שזה באלג'יר לפי התאריך. כן? ששם נוהגים רק כרם רווי. רק כרם רווי. אז אם כן, יש לך פה כמה חכמי צרפת, כמה חכמי ספרדים, שאומרים לך שמה נוהגים? כרם רווי. ספרדים. כן? נוהגים כרם רווי. אז זה גישה אחת. כן. גם רבנו יונה עצמו, שהוא קודם דעת שזה אומר שנוהגים כרם רווי. כן, נכון. כן, בסדר. אין בעיה. כן? השאלה מה פסק מרן, והשאלה מה נוהגים בפועל. אז אני אומר לך, רבי יוסף משש, כן? לפני 70 שנה, אומר לך, נוהגים ככה באלג'יר. לא... יש במהדורה החדשה, מים קדושים, סימן קמ"ב. סימן תקו"ו. מה זה מים קדושים? זה במהדורה החדשה של מים חיים, החלק ג'. זה סימן קמ"ב, במים קדושים. כן. עכשיו, זה גישה אחת.
בעצם, למעשה, קרם רווי, ייתכן שגם מרן התכוון לדבר הזה, ואם הוא לא התכוון, אז נכוון אותו. כן, בדיוק. זה גישה אחת. גישה שנייה, הרב עובדיה, שוטי אביה אומר, חלק י' סימן המדה. הוא אומר, קשה לי לשבש את הספרים. כלומר, הוא קשה לו להגיד שיש פה טעות, והוא אומר, אבל באמת צריך עיון. כלומר, אין לו תירוץ. אין לו תירוץ. כל השאלות האלה ששאלנו, הוא מביא את השאלות, והוא אומר, לא יודע מה להגיד, אבל ככה מרן אמר. ואנחנו הספרדים נוהגים כמו מרן. אני פותח הערה, ואני אומר, מי זה אנחנו הספרדים? הרי במצרים, שזה עדות המזרח, לא נהגו כמו מרן, בצפון אפריקה לא נהגו כמו מרן, אז זה לא ברור מי זה הספרדים האלה שנהגו בזה כמו מרן. והרי גם הספרדים שנוהגים כמו מרן, זה באמת אם נהגו כמו מרן. מה? לא, אז הוא רוצה לומר, אנחנו אמורים לנהוג בזה כמו כמו מרן. זה ברור שזה, הוא רוצה לומר, אנחנו אמורים. אני רק מאיר שיש לנו מקומות של עדויות של מנהג לא ככה. ואז ממילא, זה המנהג אבותינו הספרדים, אז מי שמנהג אבותיו להחמיר, נהגו כמו שולחן ערוך. בסדר גמור, מצוין. אבל ודאי מי שלא נהג ככה, כן? אתה לא יכול להגיד לו, יש שולחן ערוך, כן? נגיד לך, הוא יגיד לו, תשמע, אבל יש מעריקש, יש אריח לחם, הנה, זה אותו דבר, כן? יש נער מצרים. אבל הוא מסתדר, גם אם תגיד, גם שתדר עובדיה, גם אם תגיד שיש סתירה בין סעיף ז' לסעיף י' ז', אז תגיד על הרכי בטרה, ושלום, ותגיד, הוא חזר בו. הוא לא, הרב עובדיה לא אומר ככה. אני אומר מה שאומר הרב עובדיה. הסתירה היא צועקת. בסדר, הוא אומר צריך עיון. צריך עיון. אז למה לנהוג לחומרה? הוא אומר, כי מרן כתב. אבל מרן חזר בו, לא, הוא לא, הוא אומר צריך עיון. צריך עיון. זה מה שכותב הרב, זה מה שכותב הרב, הרב עובדיה. מה? אז אני לא יודע, אולי זהו, אז אני לא יודע, אולי שם נהגו אחרת. אני לא יודע, אני קצת, ניסיתי קצת לחפש קצת, הרב עובדיה לא הביא בזה, פוסקים ספרדים, כן? הוא לא הביא, כן? אז אני לא יודע, אבל מה שאני חיפשתי בפוסקים ספרדים, אז אני אומר לך, מצאתי שכן אומרים ש... לא, מצאתי שניים, כן? לא מצאתי מאות, אבל כן אומרים כך. עכשיו... זה לא מוזר קצת שמצווה כזו בסיסית אין מנהג אחיד, כאילו? מה? מצווה בסיסית של כאילו... זה לא היה... כי עוד פעם, צריך להבין, זה לא היה כזה מצוי גם כן, צריך להבין באמת... לא, בארצות האלה כן, זה היה מצוי. לא, זה לא כל כך היה מצוי שיהודים יש להם קרקעות ומגדלים, זה לא כל כך היה מצוי. זה, רואים את זה, אתה יודע, לכן, זה לא שיש, איך אומרים, ספרות ענפה וככה נוהגים וכו', לא, זה לא כל כך היה מצוי, כן? כן, עכשיו, מורי ובותיי, עכשיו, יש שיטה שלישית, שלדעתי גם מאוד מאוד מעניינת, זה שיטתו של הבן של הרב שואל ונשאל, דרך אגב, מכילה, השואל ונשאל עצמו, השואל ונשאל עצמו, הוא אומר, לכאורה צריכים לנהוג כמו מרן, אבל באמת צריך עיון. הבן של השואל ונשאל, הוא אומר, איך אתה יכול לומר, על אבא שלו אומר, איך אתה יכול לומר דבר כזה? הרי יש פה סתירה ענקית בין סעיף ז' לסעיף י' ז', וזה גם לא הגיוני, זה לא כמו... כמו... כללים. ואז הוא מציע הסבר מאוד מעניין. אומר, הבן של השואל ונשאל, הרב שושן כהן, אומר, אני אגיד לך, מדובר פה, מרן החמיר חומרה באלמה. דהיינו, נסביר. נטע רווי בחוץ על הארץ, מה אני עושה איתו? אני יכול לאכול אותו? יכול. אני יכול. מה אני אעשה? אני שווה פרוטה, פודה אותו, פתחתי את הבעיה. נכון? אורלה, תגיד לי, אז זה אורלה, אז מה זה הפסד? עצום. אז באמת, לגבי אורלה, מה הוא אמר? כל המקל בארץ, הלכה כמותו בחוץ לארץ. אבל לגבי נטע רווי, מה אכפת לך? מה אתה כזה קמצן? תוציא פרוטה, תצא ידי דעת. כולם.
אז בעצם מה שאמר מרן פה, כן? תבדה, תבדה, מה אכפת לך? ואז זה גם מיישב את הסתירות. כי בעצם מה אנחנו אומרים? הוא אומר באמת מצד עיקר הדין, מרן מודה ש... שלא חייב. ובאמת הכלל הוא כל המקל בארץ הלכה כמותו בחוצה לארץ. אבל לך תחילה, מה אכפת לך? ולכן בסתם, כלומר ההוראה הציבורית, רבותיי תבדו, מה זה עולה לכם? פרוטה, יהיה נפקא מינה, שימו לב, איפה יהיה נפקא מינה? מה יהיה? בן אדם לא עשה ברכה. הנה הכי נמי, הוא אומר לו לברך. דרך אגב, גם הרב עובדיה אומר, אל תברך. כן? אל תברך, גם השח אומר, אל תברך. כלומר, כולם מסכימים שלברך פה, זה מאוד מסובך. כן? אני לא מצליח להקשיב לכולם בבת אחת, אחד אחד. חבוד. אני אומר, חבל, לא אמר לו לברך, אני קצת קשה להדבר שזה ההדבר שלו. הוא היה צריך לסייג, אבל... תראה, לכאורה, מרן לא נכנס לשאלה של הברכה, זה נכון, אבל מרגע שהוא אמר יש שומרים, אז לכאורה משמע שהוא לא מברך. אבל אולי תגיד, זה ספק במצווה, לא ספק בברכה. זה נכון. אז הרב עובדיה... הרב עובדיה מתייחס לשאלה הזאת, הרב עובדיה מתייחס... הוא מקבל את הכלל הזה. לא, הוא מקבל את הכלל הזה. הוא מקבל את הכלל הזה והוא דן בזה פה. הוא דן בזה פה, למה עדיין אחרי הרדב"ז זה קשה. כי הוא אומר, סך הכל גם מריקה שיש לו, הוא אומר שיש גרסה אחרת, אז מה נעשה? כן? אז לכן, לברך, אי אפשר לברך. אי אפשר לברך. עכשיו, אני חושב שבכל הפחות בסברה, הדברים הם, הם, הם מתיישבים. אנחנו לא באמת רגילים לומר שהסתם זה מה שנקרא בדרך, בגדר של... איפה ראינו בעוד הלכה שמרן עשה ככה ויש עוד המון דוגמאות? זה מאוד פשוט, יש המון הלכות כאלה. שהוא ככה החמיר למרות? בטח. בטח, זה דרך אגב, למה אני אומר זה מאוד הגיוני? זה ודאי דרכם של הפוסקים. כלומר, הפוסקים, כשיש לך בקל מאוד, אתה מרוויח את כל ה... את כל השיטות, אז למה? מה, בשביל פרוטה אני אתחיל לריב עם רבנו יונה? בשביל פרוטה, על זה אני אריב עם רבנו יונה. תעזור אותי, אני משנה פרוטה וסיימתי את הבעיה. אתה מביא את הגאונים ואת הדעה המחמירה, אתה מביא דעה מקהילה, את הרמב"ם עד הסוף. זה בדיוק הנקודה, כי באמת הוא מחמיר לך תחילה עד הכל, ובאמת, על מי לסמוך? יש לך לסמוך עד הרמב"ם, אין לי בעיה שתסמוך עד הרמב"ם, אבל לך תחילה, אתה תבדל פרוטה, מה אכפת לך? יש. זה דעתו של הבן של הרב שואב ונשאל, אני חושב שזה דברים, זה דברים יפים. אני מסכם, שלוש שיטות, כן? שלוש שיטות. דעת, ויש נפקא מינה ביניהם כמובן. לפי, בעצם, לפי הרב עובדיה, כן? באמת צריך לנהוג כמו מרן, ויש לנו קושיות, אבל מרן אמר, וספרדים. כן? אמרנו, לא כל הספרדים נהגו, לא כל הספרדים נהגו ככה, ויש בזה קושיות, אז יש אומרים שצריך לשנות את הגרסה במרן, או גם יכול להיות שיגידו גם לא תשנה את הגרסה של מרן, זה מנהג מאוד מלפני מרן, שהרי הראשונים כבר אומרים שזה המנהג, וכידוע שמנהג שקודם למרן, אז לא עושים כמו מרן, ויש אומרים, לא, מרן התכוון לחומרה, מה אכפת לך? תוציא פרוטה. זה אצל אחינו הספרדים. אחינו האשכנזים, סודרים, רמה פסק בצורה ברורה, אנחנו עוסקים כמו הגאונים, כן? כמו הגאונים, כן? הרמה, זה? דהיינו? כרם רבעי, כן? היתרון של הפירושים של המעריקש, וזה, שזה בעצם יוצא שיש מנהג אחיד בעם ישראל, כן? אם לא צריכים לומר שיש שני מנהגים, זה לא נוראי, אבל זה קורה, כן? זה קורה, אבל עם כל זאת, זה שהרמ"א נהג ככה, זה גם מחזק את הספרדים שנוהגים כמו הרמ"א, כי סך הכל חלק גדול מעם ישראל כבר נוהג ככה, הם לא ממציאים שיטה חדשה. עד כאן סעיף זין. לא, ברור שאתה אוכל ענבים בחוץ לארץ, מה הבעיה? הבעיה היא לא אצלך, הבעיה אצל המגדל.
הבעיה את זה למגדל. עכשיו, ודאי שגוי לא מחויב ברבעי, הדיון הוא רק אצל היהודי. כן? יש בעיה של עורלה אצל גוי, אבל ודאי שרבעי זה רק אצל היהודי. אז אם יש ליהודי קרם בחוץ על הארץ, אז מה נגיד לו? אדוני, תביא פרוטה, נבדה את הקרם, סיימנו. כן, סיימנו, מה זה? האם הוא שכח, לא עשה דוד? מה, יש מנהגים, יש מעריקה, זה יש על מי לסמוך, זה בסדר גמור, אין בעיה. כן? אבל לך תחילה באמת, למה להיכנס בדבר הזה? טוב, עד כאן. סעיף ח'. כן. שם יש ספק אורלה מחוץ על הארץ שמגיעים. כן. זה מקובל על כולם? ספק אורלה בחוץ על הארץ, כן, זה גמרא מפורשת. ממה נפשך, נטע רבעי, או שזה לא נוהג, אז אין שאלה, או שזה נוהג, זה מדין אורלה, אז גם ספק, נטע רבעי, זה לכולם. לא הבנתי מה אתה רוצה לומר. מה בין זה לבין ספק? זו שאלה מעניינת מאוד, אני לא אדון בזה עכשיו, ברשותך, כי צריך להיכנס בדיני ספקות. וזה לא הנושא עכשיו, יהיה לנו איפה לדון בזה. כן. פשוט אם היית דרך לתרץ את הדרך הספקת, דרך שהיא קצת ספקת. יכול להיות שמרן סובר שהכלל של כל המקל בארץ, על חכמותו מחוץ לארץ, זה נאמר לגבי תנאים ולא לגבי המוראים? כי אני הסתכלתי, אני רואה שהמחלוקת של הברכות למדי שם, בין רבי יחיא לרבי שמעון ברבי, הם כזה על התפר בין המוראים לבין תנאיכות, שפה יש הלכה פסוקה. ואז בעצם הכל מסתדר. זאת אומרת שפה זה המוראים, נסתכל כמו הלכה כדעת הנטע רבי. ושם זה רבי יזמין יעקב, זה תנא. צריך להגיד שהוא חולק על כל הגאונים ורבך, אנשים טובים שכן אנשים. תראה, אז אני אגיד לך, אתה מכיר, הרי יש לנו כללים דומים, נכון? אנחנו מכירים שבאבלות גם כן אנחנו אומרים של הלכה כמותו באבלות, נכון? כל המקל באבלות הלכה כמותו, אין חילוק בין תנאים לבין המוראים וכו', אין לנו, זה כללי פסיקה, אז אם אנחנו מקבלים את הכלל פסיקה לכאורה אין לחלק, כן? אבל זה הצעה מעניינת, צריך לבחון את זה, צריך לבחון את זה. אבל זה בעיה, כי אז עושים... כי יש לנו עוד מקומות עם הכלל הזה. כל הראשונים שהסבירו שעברו... כן, ודאי. לא, אתה רוצה להגיד את זה, אתה רוצה להגיד במרן, זה משהו מחודש, זה מעניין, אני לא יודע, צריך לבחון את זה, זה נראה מחודש. טוב, סעיף ח'. סעיף מאוד מאוד חשוב. אורלה נוהגת בכל מקום ובכל זמן. בין בשל עובד כוכבים, בין בשל ישראל, אלא שבשל ארץ ישראל עם מן התורה, ובחוצה לארץ הלכה למשה מסיים נאי. אז שנו משנה בקידושין, כל מצווה שהיא תלויה בארץ אינה נוהגת אלא בארץ, חוץ מאורלה. בסדר? אז אורלה, כן, עוד אורלה, כלאיים חדש, כן. עכשיו, אבל אורלה נוהגת בין בארץ, בין בחוצה לארץ. בגמרא מביאים מחלוקת. כן? בגמרא מובא מחלוקת שכתוב שהאורלה זה הלכה. בארץ ישראל זה דאורייתא, בחוץ לארץ זה הלכה. מה הלכה? מה הכוונה? האם הכוונה הלכות מדינה או הכוונה הלכה למשה מסיני? דיינו, האם זה דרבנן או הלכה למשה מסיני? אומרת הגמרא, הלכה למשה מסיני. יש נפקא מינה לגבי ספקות, כן? אנחנו נראה את זה ברת השם בהמשך, אבל הגמרא בעצם מכריעה הלכה למשה מסיני. אם כן, בארץ ישראל דאורייתא, בחוץ הארץ הלכה למשה מסיני. טוב, עכשיו... רק לגבי הגוי, יש אורלה בעת של גוי, אבל אין את הרבעי. נכון. אורלה ונת הרבעי זה שתי מצוות נפרדות. נכון, כמובן. נכון, עדיין. עכשיו, הרמב״ם, כן, הרמב״ם כתב שיש דין של אורלה. דין של אורלה בארץ ישראל, וזה דאורייתא. ובאמת כך הבינו שהכוונה גם בזמן
הזה, זה דאורייתא. כך הבינו רוב ככל האחרונים, כן? הרדב"ז, המביט, המהרשד"ם, המהר"ש, המהרימ"ט, שיבת ציון וכו'. אבל יש צלח. צלח ציון לנפש חיה. דהיינו החידושים של הנודע ביהודה על הש"ס. כן? אז הצלח, הוא רצה לומר בדעת הרמב״ם, של הרמב״ם עורלה בזמן הזה בארץ ישראל, זה דרבנן בלבד. למה? הרמב״ם כותב בהלכות חלה, שהחלה בזמן הזה זה דרבנן. שנאמר, כי תבואו אל הארץ. מה זה כי תבואו אל הארץ? ביאת כולכם. הכוונה צריך שכולם יבואו, שכל עם ישראל יבוא לארץ ישראל. רק שכל עם ישראל נמצא בארץ, אז החלה זה מן התורה. והנה לגבי אורלה, מה כתוב? כי תבואו לארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, כן? והרעלתם אורלתו את פריו, שלוש שנים הרעילים וכו'. אז מה כתוב פה? וכי תבואו אל ארץ. אותו ביטוי בדיוק, כמו שמצינו לעניין חלה. אומר הנודע ביהודה, אמנם לא מצינו דרשה בגמרא, אלא לגבי חלה. אבל זה אותו פסוק. זה אותו מבנה של פסוק. וחזל למדו וכי תבואו שזה דרבנן. והרמב״ם פסק שזה דרבנן. אם כן, גם עורלה בזמן הזה, שאין כל ישראל בארץ, זה דרבנן. כך נוקט הצלח. גזירה שווה. מה? לא גזירה שווה. לימוד הביטוי. וכי תבואו. מה זה וכי תבואו? כשאם אתה בא, בסדר? אין הראשון שאומר את זה? מה? לא. אין הראשון. אין הראשון. זה חידוש של הצלח, מה אתם רוצים? למה אומר את זה בדעת הרמב״ם? מה? למה אומר את זה בדעת הרמב״ם? ולא בדעת מי, אתה שואל. ולא בדעת כולם? לא, כי לא כולם פוסקים את שחלה בזמן הזה דרבנן. לא. אז זה דעת זה דעת הצלח. אבל בעצם, כמו שאמרנו, ברוב ה... כן, שנייה. כן, זה דעת הצלח ברמב״ם, אבל רוב ככל האחרונים והקדמונים הבינו ברמב״ם שזה דאורייתא גמור. כמובן יהיה לזה נפקא מינה בספקות. זה דבר אחד. עכשיו, בדעת התוספות, המשנה למלך רצה לומר שגם עורלה לאחד תירוץ בתוספות זה דרבנן. נבדוק כמה זמן יש לנו כדי להסביר את הדברים. אז אני אסביר בחצי מילה. חצי מילה. יש גמרא ביבמות שדף פ"א, שכתוב שמה שקדושת הארץ היא קיימת עד היום הזה. אנחנו נלמד את הגמרא הזאת באריכות, אבל אני רק אומר עכשיו בחצי מילה. קדושת הארץ קיימת עד היום הזה. לעומת זאת, כתוב בספרי שכשבאו בתקופת עזרא, מאליהם קיבלו עליהם את המעשר. דהיינו, שבני ישראל כשהגיעו בתקופת עזרא, הם החליטו על דעת עצמם לקיים מעשר. מה זה אומר לכאורה? שבעצם אין קדושה בארץ. כן? ובעצם, תוספות שואל, רגע, זה סתירה בין הגמרא לבין הספרי. יש כמה תירוצים בתוספות. אבל אחד התירוצים בתוספות הוא, יש סתירה, והלכה כמו הספרי. בגלל השמות של התנאים והמוראים שמופיעים בסוגיות, הלכה כמו הספרי. יש שיטה אם כן בתוספות, שהיום קדושת הארץ בטלה. אומר המשנה למלך, לפי אותה שיטה שהיום קדושת הארץ בטלה, אם כן כל המצוות שקשורות לארץ, הם לא דאורייתא. הם דרבנן. אז לפי שיטה זו בתוספות, כל המצוות הם דרבנן. חלה, אורלה, תרומות, הכל דרבנן. בסדר? שאר השיטות בתוספות נוקטות שהכל דאורייתא. הם אומרים, יש סתירה בין הסוגיות, כן? ההלכה כמו...
הבבלי, ולהסביר את הספרי באופן מסוים. בסדר? אבל אחד תירוץ בתוספות, כל המצוות הם דרבנן, אומר המשנה למלך, לפי התירוץ הזה בתוספות, אורלה זה דרבנן. אז אם כן מצינו, מי שהסביר ברמב״ם שהאורלה זה דרבנן, ומי שהסביר בתוספות שהאורלה זה דרבנן. כן? השולחן ערוך מה פסק? אורלה דאורייתא, כן? הוא כותב, אלא שבשל ארץ ישראל היא מן התורה, הוא לא עשה חילוקים, ברור, כן? אבל אנחנו נראה בפוסקים שמשתמשים בצלח ובמשנה למלך בתור סניפים. כלומר, אחרי שהסברתי לך שזה מותר מצד עיקר הדין, ואם תגיד לי, טוב, יש לנו גם משנה למלך וצלח שלפיהם זה... זה דרבנן, כן? אז, אבל צריך לדעת את זה. כלומר, נשים את זה, מה שנקרא, מאחורי הראש. יש שיטות בודדות, כן? שאורלה בזמן הזה זה דרבנן, אבל כאמור, הרוב המוחלט, המוחץ של הפוסקים זה דאורייתא, ובראשם מרן רבי יוסף קארו. כתוב מפורש. עכשיו, אורלה נוהגת גם בגויים. גם בעצים של גויים, וזו הלכה מאוד חשובה. זה אומר שבחוץ על הארץ הגויים מגדלים דברים, העצים שלהם יש בהם דין אורלה. מאיפה לומדים את זה? זה תוספות. תוספות בקידושין דף למדווה ועמוד בית, הוא מביא לזה המון מקורות, זה מקובל, זה מוסכם. כן? המקורות הפשוטים זה כתוב שלא אוכלים גבינות של גויים. אחד הסיבות מביאים תוספות, בגלל שמעמידים בסירף של אורלה. כלומר, לוקחים פירות אורלה של מי? שלהם. אנחנו נראה בגמרא בקידושין לגבי ספקות באורלה, שבן אדם שהולך לשדה של הגוי, האם יכול לקחת פירות או לא? יש כל מיני ספקות. ברור ששדה של גוי, יש בו דיני אורלה. אם כן, התוספות וכל הראשונים מסכימים שיש דיני אורלה בשל גוי. תבינו איזה נפקא מינה עצומה. כן? זה אומר שבאופן כללי, מה שמגיע מחוץ על הארץ, או יהודים מחוץ על הארץ, צריכים לבדוק מה קורה עם השאלה של אורלה. מה? לא מצאתי, לא מצאתי מישהו חולק על זה. לא מצאתי מישהו חולק על זה. כן? מה? לא, אנחנו נראה את הדינים של הספקות אחר כך, אבל זה היסוד. בסדר? והערה אחרונה, כן? לגויים יש דין של אורלה. האם אני יכול לעזור לגוי בליקוט פירות האורלה שלו וכיוצא בזה? התשובה היא לא. למה? כי בעצם אני נהנה מאורלה, וכבר אמרנו שאסור ליהנות מהאורלה. בעזרת השם, בפעם הבאה אנחנו ניכנס בעובי הקורה של דיני הספקות, כן? שזה באמת הבשר ההלכתי של הדינים הללו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זה סותר את הגישה.